תקופות יקרות, כאן מחמוד ויד העם. בימים האחרונים צדת עיני קדימון בו נצפים זה לצד זה כוכבי ערוץ 2, רמי ורד וקובי מידן בפרומו למה שהם קוראים מבחן ה-IQ של ישראל. בקדימון עוקצים רמי וקובי זה את זה בשאלה מי מהם יותר חכם. לצידו של רמי ורד ניצבת תמיד הדוגמנית שגופה כאילו עוצב על ידי אומן הרניסנס מיקלאנג'לו בכבוד עובי עצמו. הלו היא האלוהית מירי בועדנה. ואילו קובי, למרות הפוזה האינטלקטואליסטית של הפסיכולוג הגלמוד והבודד, מובס בנוקאוט על ידי רמי שהצליח לארגן לעצמו שעשועון טלוויזיה המשמש המטלה כדי להתחכך עם האלילה של המזרח התיכון כולו, מה שהופך את רמי לאיינשטיין של עולם הטלוויזיה. כי מהי החוכמה האמיתית? לדעת להיוולד עם עיני שקד, כמו שיש לך מירי, עם חיוך מיליון הדולר שלך, עם אור בצבע מוקה, המעוטר בקעקועים במקומות האסטרטגיים. ואם משהו חס וחלילה לא פיקס, לדעת איך, כמו בתוכנית המהפך, להוסיף טיפה סיליקון המגדיל את שטח הפנים שלה. הגם שבאורך פלא, אותו סיליקון כלל לא נמצא באזור הפנים, אלא למטה מכך. עבדאללה, תן בי עמק הסיליקון למירי. יש אישה גדולה מהחיים, יש איברים שיש רק לה. Viva la diva, viva la party.